גם של, אתם יודעים, בברסלב יש כמה וכמה מנהיגים שמובילים את, את ברסלב, אז כאן ישיבה של אחת, אחת הקבוצות, ישיבת שובובנים. ברילנד. של הרב ברלנד, נכון, של הרב ברלנד, שהיום לא נמצא בארץ, מכל מיני סיבות משפטיות, נאמר זאת ככה. בכל מקרה, זאת ישיבת שובובנים. הישיבה נמצאת על מקומה של ישיבת חיי עולם. על מקומה של ישיבת חיי עולם. ישיבת חיי עולם, אם דיברנו קודם על ישיבת עץ חיים, בהתחלה, בהתחלת הסיום, מי שעוד זוכר, מרוב שהעמסנו פה דברים. אז בכל מקרה, ישיבת עץ חיים, דיברנו, שהייתה ישיבה אשכנזית הראשונה והגדולה והמשמעותית כאן בעיר העתיקה, וברובע היהודי. והישיבה הזאת, אמרתי שהיא גרמה לכל מיני פיצולים כל הזמן, כל מיני הסכמות ואי הסכמות. ובשנת 1886 מקימים החסידים, החסידים את ישיבת חיי עולם. זה בעצם, אם עץ חיים ישיבה ליטאית, אז עכשיו מקימים פה ישיבה חסידית. ישיבה חסידית, אז קודם שאל אותי איזה חסידות, אז אני לא חושב שהייתה איזו חסידות ספציפית שרק דרכה זה היה, אבל המקימים המרכזיים היו, היה של ללו, רבי משה מללו, הם היו המקימים, וזה אומר ככה איזה חסידות שהשפיע שם, אבל היה עוד כמה אנשים שהיו שותפים להקמה, כמו רבי יהושע מקוטנה, שהיה גם כן שותף להקמה. הישיבה מתנהלת כמו ישיבות שדיברנו עליהן קודם, מה שככה רק נוכל להוסיף, שבשנת תרנ"ו, 1896, נקנה הבית ברחוב חברון, כלומר הבית שהיה כאן, ברחוב חברון, ורק יותר מאוחר בתרס"ח, כלומר 1908, נקנה הבית מול הר הבית. כלומר, זוכרים שישבנו בישיבת פורת יוסף, והראיתי לכם, זה הבית של ישיבת, של ישיבת חיי עולם, אז שם נבנה הבית הזה. הבית שנבנה שם הוא הפך להיות כאילו גם בית יותר מבוקש, כי זה בית עם קרוב להר הבית, רואים את הר הבית, אם כי גם כאן יש תצפית מדהימה, אבל שם זה היה בית שקרוב להר הבית. בכל מקרה, ברעידת אדמה של 1927 הבית נפגע, ואז מתחילים, מתחילים בשיפוצים, זאת אומרת, לפני זה כבר מתחילים באיזשהם שיפוצים, אבל יש את הרעידת אדמה וזה משהו נורא ואיום, אז הם שולחים שדרות, תעזרו לנו בשביל הבית שלנו שאנחנו צריכים אותו. בשלב מסוים הם מעבירים את הישיבה בשנת 1933, הם מעבירים אותו ליד כיכר השבת. זו הישיבה עוד ליד כיכר השבת, והיא קיימת שם עד היום. בתיאורים משנת 56, יש תיאור של הישיבה והתלמוד תורה והמוסדות שיש סביב זה. כי כמו שעץ חיים זה היה תלמוד תורה וישיבה לצעירים, ישיבה למבוגרים וכל זה, ככה גם חיי עולם, ישיבה שכוללת בתוכה הכל, רק זאת הישיבה הספרדית. בסדר? אחרי ששת הימים, כמה שנים אחר כך, אז מקימים פה את ישיבת שובובנים שנמצאת כאן מעלי. בסדר? אז לא, לא מתאים להם שניכנס. אז זה הישיבה, אם יש איזה כמה גברים בודדים שממש חשוב להם לעלות בתצפית, אז אפשר. בסדר? אז זהו. אז אנחנו ממשיכים מכאן עכשיו ממש בסמטאות צרות, אני לא אגיד איפה הסוף, פשוט נלך ביחד.